לו לקלוט בקרוב. בקרוב לא נכנס, זהו אני אהוב. זה המקסימום שלנו, אוקיי? מי שתקרב לקרוב. תלמיד אותי כמה. עשינו את זה בכמה וכמה גם אתה עושה. אז זהו, אני אומר, על השולחן עם משה, אני מזיז. אין לך יותר מדי גם להזיז. יש לי עכשיו, כי עכשיו יש לי מעבר זמן, אני יכול לעשות מה שאני רוצה. זה לא משנה מעבר זמן. אין לך יותר מדי סטייט להזיז. יש, יש, יש. אני חושב שכן, אבל לא. תחשוב, יש לך את האוטו, יש לך את הקיר שם שמגביר אותך מאחור, יש לך את האוטו, יש לך את האלפא רומאו. בוא נעשה ניסיונות. זה עוד לא קשור אליי. כן, כן, זהו. אם תקרד את האוטו יותר מדי לקרבן, זה גם לא יהיה טוב. ניסוי מטייף. בסדר, סבבה, אבל נבדוק. לא, כי אני כל פעם מסיים את הטלפון בלפון, אוקיי? וגם לפני זה. תביא את התמונות מהפלפון שלך, שנדע מה זה. זהו, תראה לי איזה פריים אתה רוצה. מה ששלחתי לך, אוקיי. אני אראה לך את זה. לא שלחת לי פריים פתוח, שלחת לי את הקיר הזה. לא שלחתי לך פריים סוף פתוח. לא, שלחתי את הקיר שעשיתם ארט. זה היה פתוח על הקיר שעשיתם ארט, אבל... זה רק על הקיר הלבן.